הסיפור הבא נשמע דמיוני. מה גורם לצעיר ישראלי שהתגייס לצה"ל, שירת כלוחם בחטיבת גבעתי, לקום יום אחד ולהחליט, אני רוצה להצטרף לשורות דאעש? השבוע, בעקבות פרסום הידיעה על ידי עמיתנו אבי יששכרוף בוואלה, יצא כתבנו איתי ורד למסע אחרי החייל חסן, שם בדוי, שעקבותיו נעלמו. איתי ניסה לשחזר את המסע שהוא עשה מהבית בפורדיס, דרך הגיוס לצה"ל, השירות בגבעתי, החיים בקיבוץ ועד המעבר לארץ דאעש בסוריה. מהכומתה הסגולה אל הדגל השחור. הכתבה היא של איתי ורד, תחקיר על מס מנגיסטו. תחנות חוזק כאן קודקוד, מספרי ברזל, להקפיד על חיפויים. אי אפשר לומר את שמו האמיתי של האיש שעליו נדבר. המשפחה ביקשה שלא נחשוף אותו, כי לא בטוח שהחברים החדשים שלו יודעים את הסיפור המלא, ורחמים הם לא תכונה בולטת אצלם. אני חושב שהוא גם יכול למות שם. אבל אם הוא יחזור, עדיף הוא שיחזור, ייכנס לבית סוהר פה, ועדיף מאשר למות שם. ולכן נקרא לו חסן, שם בדוי. אתה מכיר אותו? אני מכיר אותו אישית. שמעתי שהוא נסע לסוריה וזה, לא יותר מזה. אתה לא יכול לדעת מה הוא תכנן, למה עשה את זה. השבוע חשף אבי יששכרוף בוואלה את נסיעתו של חסן. לכן יצאנו אל תחנות חייו לנסות להבין איך אדם עושה צבא בגבעתי ואת המילואים בדאעש. חסן נולד כאן, בשכונות של הכפר שלא רואים מכביש 4, או כשעוצרים לחומוס קצת לפני חיפה. בכפר, תבוא בלילה תשמע יריות, כולם אחד יורים פה, אחד יורים על זה, זה יורה על זה. צריך המדינה לטפל באנשים, יש אנשים הרבה עניים. בגלל זה האוכלוסייה ככה נמצאת. אתה רגיל, מה נגיד לך? הוא היה ילד רגיל. סיים תיכון, הכל היה בסדר. כל הזמן דחפתי אותו שילמד. שלא סתם ילד ככה בלי תעודה, ולחיים ייכנס ככה, שילמד. איך הוא, הבחור הזה? הוא בחור טוב, הוא בחור טוב. הוא היה בא אצלי לסופר כל הזמן. כן. כן, קניות, מדברים פה ושם, אתה יודע. חוץ מזה לא היה כלום. מה עניין אותו? על מה דיברתם? סתם, על החיים כאילו. פוליטיקה גם? לא, חס וחלילה, אבל מי מדבר פוליטיקה היום? את חסן כולם מכירים. לדבר עליו זה כבר סיפור אחר. אנחנו עושים את הכתבה על הבחור שגם שירת בצבא, וגם עכשיו בסוריה. דאעש? לא. דאעש, כן. לא, אל תצטלם. הנה, הוא אומר לי, אל תתראיין. יהיה קשה לך היום. למה יהיה קשה? תנסה למצוא מי שידבר. מישהי שדבר איתך. הנושא עצמו כזה עושה סמרמורת, זה לא נושא נעים. הדת לא אומר את זה בכלל. להרוג אנשים ולהרוג ילדים ולהרוג נשים. זה לא אומר את זה בכלל, אסור. מתביישים? זה בושה. זה בושה, לכל דבר. ואז שאחד כזה נוסע, מה, אתה מפחד שיהיה שם רע לכפר? זה ברור שהוא יעשה את זה. מה, שם רע? כן. יאללה, בוא נגיד עכשיו אני הולך לנצרת, יגידו זה מהכפר שנסע על דאעש. זה מתאים, לא מתאים לי להגיד לעלי ככה שם. אלא שהסיפור מורכב יותר. לא מדברים על חסן לא רק בגלל החשש לפגיעה בכבוד. בגדול כולם נגד. כולם נגד. כי? אז זה עושה שם רע לכפר, מה זאת אומרת? הצבא או דאעש? דאעש יותר, אני חושב. דאעש יותר? כן. גם הצבא לא מה שאתה אומר. גם בקשר לצבא יש מחלוקת. חלק רוצים, חלק לא, אבל החלק הגדול לא, מסרבים. מסרבים. יש פה הרבה, קרוב ל-20 ומשהו חיילים. מה אתה אומר? יש שתי בחורות גם כן בחייל. אף אחד לא נגע בהם, בגלל שהם בצבא. כמה חבר'ה הולכים לצבא פה? עכשיו? כן. עכשיו? כן, כמעט ולא, נכון, אבל מעט. ואיך מסתכלים עליהם? 50-50. 50-50. חסן החליט להיות מהמעטים יוצאי הדופן. לפני 5 שנים עלה על מדים, חייל ישראלי בכפר מוסלמי. איך קיבלו את זה שהוא הלך לצבא? לא כולם מודעים.
לא ידעו? לא כולם מודעים. הוא לא היה נכנס לכפר על מדים? חפיף, בקטנה כאילו. רק בלילה נראה לי. והקטע של ההליכה לצבא היה לך, הבנתי, קשה. מה אתה מדמיין שבמגזר אצלנו אתה בעיני אנשים, איך מסתכלים עליהם? יש אנשים שדיברו אותי קשר, פשוט דיברו אותי קשר והספיק לדבר איתי גם בגלל זה. עכשיו אנשים גם להפך, אחרי שהוא עשה את הצעד הזה, אנשים אחרים עכשיו להסכים איתי כאלה, לא מדברים איתי או זורקים ימנים. אני כבר בכל הצדדים הרוס בכל הצדדים. המשפחה נתקעה איתו כל קשר. חסן עבר לגור מאחורי הדלת הנעולה הזאת בין יהודים וערבים בחושה על חוף הים. ילד מקסים, פשוט מקסים. לא מבין למה הוא הלך לעשות שם. הוא דיבר משהו על אסלאם קיצוני. ילד קול כזה, ישראלי, לא מבטא, לא כלום. נעים מראה, חמוד. עבד פה בחוף, עבד פה באירועים, עבד עם כולנו. היה חובבן. דייג. לא דייג, חובבן דגים, אוהב לים, אוהב את הים. בן אדם היה בסדר גמור. לא להאמין, הוא גם מסתובב פה כל הזמן ואמר שאמא שלו יהודייה. הרוב שהוא רצה היה כל כך מזוהה עם של להיות צבר. זאת הייתה הבעיה שלו. לא, אמא שלו לא יהודייה, בסוף הסתבר שזה סתם שקר. ילד שמחפש תשומת לב לדעתי. כי הוא מסתובב כאילו עם המדי חייל שלו בהתרברבות כזאת. יש לך את החבר שלו בפייסבוק? היה, אין, הוא נטרל את כל החברים מהפייסבוק, הוא הוציא את כולם. לפני שזרק את החברים ושינה את שמו, כך עושה כל מי שמצטרף לדאעש, חסן העביר מסרים מסוריה. ראיתי תמונות בפייסבוק, אני ראיתי עם חברים, כאילו... ומה? כאילו עם דאעש. מה רואים בתמונות? זקן, כל מיני כלים, מצויד טוב. זה כן. מה הוא כותב, מה הוא אומר? כותב כל מיני שהוא ממליץ כאילו לאנשים שילכו לשם. לא יודע. הוא קורא לאנשים להצטרף אליו? כן. כן, מחק אותו מזמן. מחק אותו? למה? הוא אומר, יש אנשים שמברדים. שאלתי אם יש להם את הדף פייסבוק שלו. אין, אף אחד לא הביא לך, גם אם יש להם, אין. למה? זה, איך אומרים? סנסיטיב. נגד 5 הצעירים האלה מנצרת הוגש השבוע כתב אישום. מערכת הביטחון טוענת שבעקבות הצפייה בסרטונים הם הקימו תא דאעש ואף התאמנו בנשק. מה זה לייק? אם אני רוצה ללכת לסוריה, ما عصيت لايك كل العالم بتحضر فيديوهات وكل العالم يعني الفيديوهات هاي اللي بتيجي ما هي باليوتيوب وبالإنترنت. יש משהו مشيخ ברעיון של הדولة الإسلامية؟ فيش دولة إسلامية، فيش دولة إسلامية، هاي مش دولة إسلامية يعني هذا إرهاب، هذا يعني لما هن بقتلوا بعض قاعدين. בקרוב לא יישאר אפילו יהודי אחד בירושלים בכל רחבי הארץ, וכן נמשיך הלאה עד שנחסול את המחלה הזאת מכל העולם. הרוב המוחלט מתנגד, אבל יש צעירים שנמשכים. 32 ערבים ישראלים לוחמים היום בשורות דאעש. 34 נעצרו בישראל בשנת 2015 בחשד לקשר לארגון. כאן הבניין שגרים החיילים הבודדים. כל אחד מקבל חדר משלו? כל אחד מקבל חדר משלו. בואו תראו את הבניין. למה אתם עושים את זה? כי זה פרויקט ציוני. חסן, איך לומר, היה לקיבוצניק. סוג של. הוא הגיע בערך, הוא ב-2011. כן. ביולי בערך. הוא שהיה פה סביבות שנה. את זוכרת משהו מיוחד בתקופה שלו? לא, אני זוכרת שלא היו לי את הבעיות מיוחדות. זה מה שאני זוכרת. כי מי שיש לי איתו בעיות, אני זוכרת אותו יותר. הוא חי בקיבוץ, ידעת את זה? שהוא היה קצת בקיבוץ? זה באמת
לא, פעם ראשונה אתה עכשיו בחדש. קיבוץ איזה קיבוץ? בשריד. בשריד? כן. אני שלחתי להם תרופות בשריד, הרבה שנים. יכול להיות שאני הייתי נכנס בשריד והוא שם. אתה רואה? תראי איזה אבסורד. יכולתם להיפגש. כן, אתה רואה? וואלה, זה פעם ראשונה עכשיו אתה מספר. חברים היו לו פה? תראה, בעניין של החברות, אני לא יכולה להגיד שהיו לו פה חברים. לא היה חברותי כל כך, היה מתבודד יותר. היה עולמי שלו, לא חברמן. אני הכרתי אותו יותר בתקופה שהיינו בחברון. נפל מלוחמה. יש לו, נראה לי מה לא טועה, לגנבות. אנחנו, אגיד לך, שמענו על הגנבה בנשקייה, זה עלה החשד. לא היה הוכחה שזה או משהו, חשד היה. פעם שהיה בצבא, הגיעו מהצבא. עשו חיפוש, עשו כל מיני, לא יודע, שב"כ היה, לא יודע מה, באו מהמשטרה צבאית. שאלת אותו מה, למה וזה, אתה יודע שהוא לא חי אצלך. הוא אומר לי, אני יודע שהוא לא חי אצלך, אבל יש לנו צו חיפוש. באו, חיפשו, לא מצא שום דבר. אמרתי לו, הוא לא דרך בבית כבר שנים. הוא חזר בדיוק בתשובה אצל בדת שלהם, אז הוא כל היום היה מתפלל. היה לו חדר משלו רק לתפילות שלו. זה הלך והתחזק אצלו. ונראה לי מה לא טועה, גם היה תקופה שהוא ברח מהצבא בגלל זה. חסן משתחרר, חוזר לחוף ועובד בלילות כמאבטח במתחם קניות. הטרוריסט לעתיד הוא איש ביטחון. מסביבו החברים מרגישים שמשהו השתנה. הוא דיבר על זה שהוא מוסלמי אדוק, שהוא... כן, הוא בסדר, הוא היה, איך שאומרים אצלכם, חזר בתשובה. היה מתפלל, היה הולך הרבה למסגד. בהתחלה הכל היה בסדר. עד שהוא נעלם לאיזה 3 חודשים, לא ראית אותו בכלל, אחרי זה הוא חזר. התברר, אמרו שהוא היה בוואדי ערה, במסגדים שם, זה מה שאמרו לי. מי שמגיע לעיר ולא מגיע לתצפית, הוא בכלל לא מכיר את העיר. בו המצוקה שהולכת ומצטברת שנים על גבי שנים על גבי שנים. בימים האחרונים שמענו כמה וכמה פעמים על חבר'ה ערבים ישראלים שנסעו לסוריה. יש, אני יודע, גם כאן כמה חבר'ה מהאזור. רוצה להתייחס לבודדים על גבי הרוב המוחלט של האוכלוסייה הערבית. בודדים על אוכלוסייה שלמה של 1.5 מיליון. איך מסתכלים עליהם? מה אתה חושב עליהם? באמת, זו בושה וחרפה. אני אשאל אותך אחרת. אני לא חושב שכל היהודים עם תג מחיר, ואני לא חושב שכל הערבים קיצוניים, יש קומץ. בשכונה כזאת יכולה לצמוח קיצוניות? פה יכולה לצמוח אלימות. לכן צעירים, אנחנו יודעים שהם נמצאים על צו סכנה, על צו סיכון. לאן? אני לא פוחד מדאעש יותר מאשר מהסמים. אני חושב הבחור מפרדיס הוא יוצא דופן מהחברה הערבית, הוא לא החברה הערבית, הוא לא מייצג חברה ערבית, שהוא הולך לצבא הוא לא מייצג חברה ערבית, שהוא הולך לסוריה הוא לא מייצג חברה ערבית. זה מעצבן אותך, נכון? זה מאוד מעצבן אותי. אני רואה שזה מעצבן אותך. לא, אלה דברים זנחים, אני מדגיש. זה לא מעניין, באמת זה לא מעניין. זה בשוליים של השוליים של השוליים. אתה לא מרגיש שאתה שייך למקום, אתה עף ממנו, איתי. אם אתה לא מרגיש שאתה שייך למדינה... אם אתה לא מרגיש שאתה שייך למקום, אז אתה עובר למקום אחר, אתה לא מצטרף לארגון טרור. זה גם קשה להסביר. ללכת לתמוך בדאעש. זה בן אדם שהוא בלי ראש. אתה דואג לו עכשיו? תמיד אני מאוד כועס עליו. אני מאוד כועס עליו. הסיפור של חסן נותר תעלומה. אי אפשר לשים את האצבע על הסיבה שבגללה עשה את מה שעשה. אחד יגיד הדת, שני משפחה, שלישי הטראומה מהצבא. בעצם זה בדיוק העניין. קשה למצוא היגיון במפלצת הזאת, הקרויה המדינה האסלאמית.